עוד פעיבר. ואתה מובן לנו היטב מה שהקשינו בעניין השבוע. מה הקשינו? מהי השבוע? משביעים את הנשמה טרם ביאתה לעולם הזה. מה זה טרם ביאתה לעולם הזה? טרם ביאתה לגופניות. להרגש הנפרדות. להרגש שהיא דבר זמני. לתודעה שהיא תודעה של מוות, של גופניות. כמו שניב אומר, שמה זה גוף? נגף. ונגף זה עניין של מוות. וגוף נקרא גם פגר. אלא אם כן הוא קשור לנשמה. אומרים לנשמה, תדעי לך, את באה לגוף, כשאת באה לגוף, את צריכה להרגיש כרשע. אשר אפילו כל העולם אומרים לך, צדיק אתה, תהיה בעיניך כרשע. למה? למה ללכת בצורה שלילית? תאר לך, אתה בא לילד שלך, אומר לו, תשמע, ילד חמוד שלי, תמיד תרגיש שאתה ילד רע. למה? אנחנו למדנו בחינוך, צריך לתת לילד להרגיש שהוא בסדר, שהוא טוב, מתוך כל כוחות החיוב שלו, הוא יוכל לעבוד ולהתקדם, ופתאום באים פה ומשביעים את הנשמה. תמיד תרגיש שאתה רע. למה? שיקשנו, מאחר שהעולם כולו מסכימים עם משהו צדיק, למה מחויב להחזיק עצמו כרשע? וכל העולם כולו לא יהיה נאמן לו. למרות שעל פי שתיים יקום דבר, אפילו הוא אומר, כל העולם כולו, אומרים לך שאתה צדיק? אומרים לך שאתה ילד טוב? תגיד לא. אני מחזיק את עצמי כילד לא טוב. לא פלא שככה התורה מבקשת מאיתנו. ויש עוד להוסיף להקשות על הלשון. ואפילו כל העולם כולו אומרים. מה העניין העדות הזאת של העולם כולו? והלא האדם יודע בעצמו יותר מכל העולם כולו. שיסתכל בעצמו וירגיש. והיה לו להשביעו שאפילו אתה מרגיש או יודע או חש בתוכך שאתה צדיק, אתה מחויב לחשוב שאתה רשע. ולהביא את עצמך להרגשה אחרת. היה צריך להשביע אותו, אפילו שאתה יודע בעצמך שאתה צדיק, גם אז תהיה בעיניך כרשע. וביותר קשה, הלא הגמרא מפורשת, בברכות, סמך א', שחייב אדם לדעת בנפשו. אם צדיק גמור הוא, אם לא. אז מה הקושיה? לפי זה אנחנו לומדים שיש חיוב ומציאות להיות באמת צדיק גמור. ולא עוד תוספת לקושיה. מחויב לחקור ולידע בעצמו את האמת הזאת. בעצמו, לא לשאול את אחרים. ואם כן, איך משביעים את הנשמה שתמיד תהיה בעיניה כרשע? ושלא תדע לעולם את האמת בעצמה. אחרי שחזל, חייבו את ההפך. אז על מה השאלה? פה כל האות הזאת הוא רק חיזוק הולך ומתמשך של השאלה. בסיס השאלה נובע בהשבעה של הנשמה טרם ביאתה לעולם הזה, שמשביעים את הנשמה שאפילו כל העולם אומרים לך שצדיק אתה, היה בעיניך כרשע. זו השבוע.
ועל זה הקושיה. עיקר הקושיה היא, הרי המטרה להיות צדיק, אז אתה רוצה שאני ארגיש תמיד שאני רשע? ואם אני כן אגיע למטרה? אני לא צריך להרגיש כבר שאני במטרה. ועוד למדנו שתמיד צריך ללכת בקו ימין. ואם אני הולך בקו ימין, אז אני צריך להרגיש שדווקא אני צדיק. ולמה ללכת בצורה שלילית כזאת? אנחנו רואים שבחינוך ילדים, אנחנו לא הולכים באופן כזה. ועל זה שאלנו עוד שאלות משנה, אבל זה עיקר השאלה. שאלות משנה, למה אני צריך שכל העולם יעיד לי? אפילו שכל העולם יעיד לי שאני צדיק, אני יודע שאני צריך להאמין שאני רשע. מה אכפת לי מהעולם? למה הוא לא אומר, אתה תרגיש. ועוד תת קושיה, הלא במסכת ברכות, כתוב לאדם שהוא צריך להרגיש, האדם עצמו, צריך להרגיש שזוכה להיות צדיק. חייב לדעת בנפשו אם הוא צדיק או לא. אז מה אכפת לי מהעולם? זה גם מראה שזה מחייב את האדם להיות צדיק בסופו של דבר. אז זו השאלה. אנחנו נראה שהתורה שלנו יש לה שני סוגים. יש תורה של גמר תיקון, תורה של זמן תיקון. התורה היא הוראה דרך. מה אני צריך להרגיש בדרך? לא מה אני צריך להרגיש במטרה. ולמדנו כלל גדול מאוד, וצריך להחשיב אותו מאוד. מה צריך להיות ההבדל? מה צריך להיות ההבדל? בהרגשה בין הדרך לבין המטרה. תשובה. בדרך אתה תמיד צריך להרגיש חסר ואף פעם לא מסופק. אם אתה מרגיש מסופק בדרך, שגמרת את המלאכה, גמרת את המלחמה, טעית. אם אתה מרגיש ככה ואתה בדרך, תבין שמשהו לא בסדר. והפוך כשאתה במטרה. אם במטרה, הגעת כבר למטרה, אבל אתה מרגיש משהו לא בסדר, אז זה לא בסדר. בכל דבר, גם בפרטים הקטנים. אחרי צריכים להתרגל לעבוד באופן הזה. קיימת ארוחה, נשאלת, קנית כל מה שצריך. הכל כבר על השולחן, זהו, זה בסדר. הגעת למטרה, אתה לא בדרך. בדרך שאתה מבשל, תחשוב, עוד תבלין, פחות תבלין, יותר לבשל, פחות לבשל, זה בדרך. אבל כשכבר הגעת לתוצאה, זה מה שיש. פה אסור לך להרגיש חסר. כך בכלל החיים שלנו. בדרך חייב להרגיש רשע, חייב להרגיש חסר. מה עוד אני יכול להוסיף? אבל במטרה צריך להרגיש שלם, אסור להוסיף שום דבר. שבת, שום מלאכה לשיפור. אסור. בשבת אתה צריך להרגיש שלם. אבל בששת הימים, תמיד להרגיש חסר. תמיד מה עוד אני יכול להתייגע לקראת השבת? לכן אנחנו צריכים לראות, העדות הזאת היא על מה היא באה. על מה באה העדות? על תורת ששת הימים או על תורת השבת? אם בעל תורת ששת הימים, זה ברור לנו לגמרי, זה החוק. על זה נצטרך לעבוד, מהי צורת העבודה? האם אני אעבוד בימין או בשמאל, להרגיש טוב, להרגיש לא טוב? אם אני מרגיש טוב, איך אני ארגיש חסר? זה נצטרך לדבר על דרך העבודה. אבל קודם כל, צריכים לדעת על איזה מצב בא השבוע. האם על תורת ששת הימים או על תורת השבת? אז בואו נראה את השאלה. אם הנשמה לא בגוף, האם אין זה אומר שלא במציאות של בחירה?
מה זה נקרא לא בגוף? בטח שהנשמה בגוף. הנשמה קיבלה סוג של תודעה שנקרא תודעה גופנית. על זה באה השאלה השנייה, והיא שאלה מצוינת. אם היא בתודעה של גוף, מה אתה משביע אותה? אתה משביע אותה כשהיא בתודעה של נשמה, והיא יכולה לקבל את השבוע. אבל אחר כך כשהיא בתודעה של גוף, היא במילה לא זוכרת. מי זוכר מה השביע אותו כשהיא בנשמה? לא זוכר. אתה מספר לי בכלל, אני בכלל לא יודע שיש נשמה, אתה אומר לי שהשביעו את הנשמה? מה זה מעניין אותי? אלא שאנחנו גם יודעים שהנשמה הזאת פועלת בנו, וזה מסביר לנו תהליכים בתוך נפשנו, שהנשמה שלנו פועלת כל הזמן. כאשר אנחנו לומדים את החוכמה, אז מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים את דרכי הנשמה, ואנחנו לומדים מצד שני את הרגשי הגוף. אנחנו מרגישים בעצמנו כל מיני הרגשים, אבל יודעים שהנשמה פועלת באופן הזה, המסוים. כאשר אני לומד את דרכי הנשמה, אז אני יודע להתקרב אליה, ולא לקרב אותה לגוף. לכן הלימוד הוא כל כך, יש לו ערך כל כך חשוב. למרות שאני לא מרגיש, באים המקובלים שכן מרגישים את הנשמה, ומספרים לי מה קורה בעולמות העליונים, דיין מה קורה בפנימיותי, שאני לא יודע. ואז הם אומרים לי, הנשמה שלך היא מושבעת. היא בשבוע, והיא חייבת לקיים את השבוע. אם היא חייבת לקיים את השבוע, אז כדאי לך להתנהג כך, שתכוון את כל התודעה שלך, את כל התיקון של הנשמה שלך, לנקודה הזאת. אפילו אם אתה לא מרגיש ככה, אבל תדע שזה ככה. לכן נשתם לספר לנו, ולכן נשתם להשביע את הנשמה. עכשיו, עוד דבר, הנשמה פועלת באדם, ולכן יש טעם להשביע אותה. זה כמו שנשאל על ילד, שאנחנו יודעים שהוא ילד לא טוב. המורה באה אליו ואומרת לו, הילד פתאום נהיה ערני, נהיה פיקח, אומרים לו, טוב, בוא נחתום על הסכם. עד יום היית ילד רע, בוא נחתום על הסכם, מהיום תהיה ילד טוב. תפסיק לחשוב רק על כסף ועל עסקים ועל הבטן שלך. תתחיל לחשוב על דברים אחרים. דוד הזה נכנס איזושהי תודעה טובה, ברגע של שמחה, של אהבת האמת, החליט, אומר, המורה, אני מחליט להיות ילד טוב. למחרת המורה מגיע לכיתה, דוד נרדם באמצע השיעור. אוי לבושה. מה המורה עושה? המורה נותן משל עם מישהו בשם דוד ואומר, דוד, יום אחד המורה קרא לדוד, אמר לו, דוד, דוד. ואז פתאום דוד הזה בשיעור התעורר, ואז המורה סיפר משל ואמר במשל שכשדוד היה במצב טוב, הוא קבע איתו איזשהו הסכם שמהיום הוא יהיה לטוב. פתאום הדוד הזה בשיעור הוא אומר, רגע, יש בי משהו שרצה להיות ילד טוב אתמול, ועכשיו אני רואה שהמורה מספר לי משל על זה, אז זה מזכיר לו את מה שהיה אתמול. כשהוא ישן הוא לא נזכר, אבל היות והמורה סיפר משל כזה, פתאום זה גירה אותו לראות משהו שהיה חבוי בו, אבל היות והיה ישן לא הרגיש בו. אבל בגלל שהמורה סיפר את המשל הזה, פתאום זה עורר אותו לזכור את זה. אולי המשל קצת מסובך, כי צריכים אותו פה לעוד עניינים. אבל אם מגרים לנו את הנשמה שיש בה כבר ידיעה, אז הידיעה הזאת היא מתעוררת, כי יש בה רשימות, ואז הידיעה הזאת מתעוררת. צריך לעורר את הידיעה הזאת כל פעם מחדש, וכך מעוררים את הידיעה.
שואל גדעון היקר, האם השבועה היא בעצם השתוקות הנשמה ליתר דבקות? לא. השבועה היא שתרגיש שאתה רשע. מה זה להרגיש שאתה רשע? שאתה עדיין לא שלם. מה שאתה אומר זה מה שנובע מהשבועה. שאם אני לא שלם, וזה נכון מה שאתה אומר, גדעון, אם אני לא שלם, אז יש טעם שאני אעשה עוד התקדמות. כן, לייזר.